לאל ברוך נעימות איתנו למלך אל חי וקיים זמירות יומרו ותשפחות ישמיעו כי הוא לבדו פועל גבורות עושה חדשות בעל מלחמות זורע צדקות מצמיח ישועות בורא רפואות נורא תהילות אדון הנפלאות המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית כאמור לעושה אורים גדולים כי לעולם חסדו חדש על ציון תאיר ונזכה כולנו מהרה לאורו ברוך אתה אדוני יוצר המלך